שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים אתכם שוב יגאל מיגאל סמט טויז והנה מוצר שחיכיתי לו כמעט שנה עד שיגיע אז זהו Eye of Agamotto מדוקטור סטרנג' חברים האבן אינסוף ששולטת בזמן וואו ואני יודע שמזמן כבר עשיתי איזה מין כזה ממתכת אבל זה אינטראקטיבי וזה מגניב ואני מת כבר לפתוח את זה ולראות סך הכל זה ממש ממש לאספנים ולאלה של קוספליירים כי בניגוד לסתם כסלון הדבר הזה בהחלט יש לו יכולות אוקיי, בואו נוציא את זה, אין לי מושג איך זה מגיע, אני רק יודע על הפיצ'רים שלו וזהו, יאללה בואו נשלוף אוקיי, הנה ככה זה ויש לנו פה איזה שהם הוראות הוראות מזכירות לישר כאילו הסברו, בואו נראה כן, זה של הסברו צריך להוסיף פה יסוללות שבדרך כלל לא דואגים לנו, יש לנו פה בסיס אוקיי, ויכולות למיניהם, עזרות, וואו, הבסיס נראה טוב, שימו לב, זה פלסטיק, אבל הצביעה מדהימה, נכון? זה נראה כאילו זה עשוי מנחושת או משהו כזה, או ברונז, זה מהבחינה הזאת, מגיע פה קרטון כזה, בואו, נלך קודם כל על החלק הזה, לפני שניכנס לפרטים של ה-Eye of Agamotto, אוקיי, והנה החלק של הבסיס הזה, ואי אפשר להתבלבל פה, stupid proof מה שנקרא, אפשר להרביש את זה רק, ולא להוריד אחר כך כנראה ברגע שזה עושה פליקים זהו הבסיס אמנם מרגיש קל מדי, פלסטיק די פשוט אבל הצביעה שלו כל כך מדהימה שזה נראה ברונז או נחושת לכל דבר זה נראה טוב, תראו את כל הפירוט המטורף הזה שיש על זה פיסול יפה, אבל אם תסתכלו מלמטה פלסטיק די פשוט חברים עכשיו בואו נדבר על ה-Eye of Agamotto אני כבר פתחתי את זה הכנסתי פנימה שתי סוללות טריפל איי עכשיו לסוללות עצמן אין הרבה פעילות אוקיי? הן רק מטעינות את העין אוקיי? ותכף תראו בואו נדבר רגע על הרצועה הרצועה עבה עשויה מאיזשהו חומר סינתטי אני קשה להבין מה זה אבל זה מאוד מאוד חזק ועבה ואפשר לפתוח את זה קצת בכוח ולסגור יפה אתם לא תאבדו את זה מהצוואר אם תלכו עם זה אוקיי? זה מהבחינה הזאת והפיסול של הדבר הזה הוא מדהים, אוקיי? אנחנו רואים פה, רגע בואו נסגור את זה לסוף, רואים פה גם את אותו הצבע כמו הבסיס, סוג של נחושת עם ציורים יפים. בגלל סוללות הוא מרגיש קצת יותר כבד, כן? אבל הוא עבה מדי לדעתי, Eye of Agamotto לא אמור להיות כזה עבה, ולמה זה עבה? בגלל הסוללות אין מה לעשות, זה כל הרעיון פה. אוקיי, זה מאחור מה שקורה, הייתי צריך לפתוח את שני הברגים פה, להכניס את הסוללות, ויש פה גם כפתור, תכף אני אסביר לכם מה. אוקיי, אז בואו נתחיל מהפעילות המדהימה שהדבר הזה יכול לעשות. יש פה כפתור למעלה, ברגע שאני לוחץ אותו, הופה, הדבר הזה מסתובב, יש פה ממש מנגנון מאוד מאוד יפה. אוקיי, שצריך לסגור אותו עם הידיים ולוחצים את הכפתור, והופה. זה מסתובב ונפתח בצורה מאוד מאוד יפה ועכשיו את ה-Eye of Agamotto אפשר להוציא חברים, יש פה את הכפתור הזה מאחורה וברגע שאני לוחץ עליו רגע בכוח אמנם העין הזאת יוצאת החוצה שזה בעצם אבן האינסוף שלנו אוקיי, מאוד מאוד מגניב והיא עדיין ממשיכה לדלוק אתם רואים אי אפשר להחליף פה סוללה זה כל הרעיון הסוללות שהכנסתי הטריפל איי לתוך הבסיס בעצם לתוך מה שמחזיק את העין זה מה שמתאין את זה, וזה מה שיפה, וכמובן אפשר להחזיר את זה גם בצורה כזאת. היה מקדים אם הדבר הזה היה אינטרצ'יינג'בל עם הכפפה של טאנוס שיש לי. זה יכול להיות ממש טוב, הנה לחיצה, קליק, וזהו. עכשיו סוגרים עם היד, אוקיי? אין פה איזה מנוע שסוגר לכם את זה. אבל זה עדיין נורא יפה, וכפריט תצוגה זה מדהים, יש פה מנפגים כאלה, קטנים, הופ, שזה מתלבש יפה מאוד על הבסיס, וככה זה יושב, ואני יכול אפילו לפתוח את זה מפה. תראו איזה מקדים. תקשיבו, תכלס לקוספליירים או גם סתם לשים את זה ככה יפה בשביל להציג את זה, זה פשוט פצצה. אוקיי, הייתי מעדיף שהבסיס היה קצת יותר כבד, אוקיי? אבל שוב, אני לא יכול להתלונן על איך שזה נראה, רק על המשקל של זה, שזה באמת לא אישו, תכלס, כשחושבים על זה. קיצור, ככה זה נראה חברים, אז תספרו לי בתגובות מה אתם חושבים על ה-Eye of Agamotto, אם לא אני אחזיר את זה בזמן, אכריח אתכם לצפות בסקירה הזאת עוד פעם, עד שתשימו לייק, ואז עוד פעם, ועד עוד פעם, ועוד עוד פעם, אז כדאי שתשימו לייק בפעם ראשונה, ותרשמו לערוץ אם אתם עדיין לא שומעים, כאן אתם מיגאל סמט, תודה שאתם איתי וניפגש בסיקור הבא, ביי חברים!